איזה כיף, הגעתי הביתה. לא, לא פיקאצ'ו, אל תיכנס, זו מלכודת. איזה מלכודת? זה הבית שלי. אתה רואה? הכל בסדר. לא, הצילו. אוי, לא, פיקאצ'ו. אתה נראה טעים. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב איגל מאיגל סמד טויז. ואומנם הבאג של הפוקימון עם פוקימון גו לשיט לא תפס אותי, כי פשוט אין לי את הזמן הזה ללכת ולהסתובב, אז מה שהחלטתי לעשות זה פשוט טיפה להוסיף לאוסף שלי. איך אפשר אוסף בייחוד עכשיו כשיש כזה מגיפת פוקימונים בלי פיקאצ'ו בפנים, או בלי את הפוקיבול או משהו בסגנון? אז היום אני מביא סיכור כפול. תמיד בהתחלה תכננתי לקנות את פיקאצ'ו ביחד עם הכדור, אבל לא הייתה אופציה כזאת, אז קניתי פיקאצ'ו בנפרד, וקניתי גם את הפוקימון טורטרה, שהוא כן בא עם הכדור, ויש פה איזה פיצ'ר שאני אוכל להראות לכם. אז מה שאני אומר, בואו נפתח את האריזה ונדבר על הפוקימונים והדמויות. טוב, הוצאתי תוכן שתי החבילות ביחד, ואתם יכולים לראות מה יש בפנים. דבר ראשון, נתחיל מהפיקאצ'ו. אני חייב לציין שהם השקיעו מאוד מאוד באריזה. זאת אריזת פלסטיק, אריזה פנימי לאחסון של הפוקימונים שלכם. אגב, זה יכול לשמש לכל דבר שאתם לא רוצים שיעלה אבק, שזה מאוד נחמד לאספנים כמוני. אם זה אפילו היה יותר גדול, אז אפשר היה לשים איזושהי דמות ממש יקרה בפנים. ועוד משהו נחמד שהם עשו פה, הרצפה היא בעצם מראה, אוקיי? אתם יכולים לראות את המצלמה שלי. עכשיו, זה לא מצלמה, מראה זכוכית, כן? אבל עדיין מראה נחמדה, וכשמציגים על זה דמויות, זה תמיד נראה הרבה יותר טוב כשזה עומד על משהו כזה. אז זה מבחינת הקופסה, ולכן כנראה זה מייקר את המחיר של הדמות בגלל הקופסאות השוות האלה. פיקאצ'ו, טוב נו, אם, מי זה אם לא הפוקימון המפורסם ביותר? הוא ממש ממש חמוד, אוקיי, יש לו ככה גם עשו שאוזנם הולכים לכל מיני צדדים, תכלס, פלסטיק קשיח צהוב, יש את הלחיים האדומות, מה שמאוד מקובל אצלו, והזנב בצורת חשמל, פה קצת צביעות חומות, סך הכל אין לנו ספק שזה פיקאצ'ו, הוא לא יודע לעשות כלום, תכלס זה פסלון קטן וחמוד. אז זה היה באריזה הראשונה, שזה בעצם כמו שאמרנו, קופסת הפלסטיק וה... פיקאצ'ו, ובקופסה השנייה, ומאוד רציתי לקנות את זה ככה את פיקאצ'ו, אבל לא היה, לכן הייתי צריך לקנות את זה ככה, יש לו בעצם את טורטרה, שזה בעצם פוקימון שהוא, לא יודע, סוג של דינוזאו, סוג של צב, סוג של עץ, whatever, אוקיי? וזה מגיע עם שני אביזרים. אז קודם כל בואו נסתכל עליו, סך הכל דמות יחסית פשוטה, אוקיי? בהחלט לא שווה את הכסף אם אנחנו מדברים פה על עלות של הדמות עצמה כדמות, כי זה משהו מאוד מאוד פשוט, אולי ברמה טיפה יותר גבוהה מקינדר הייתי אומר, אבל מעבר לזה סך הכל די פשוט, אמנם הצביעה טובה וזה, אבל עדיין כאילו קטן. מאוד קטן, אבל מה מייקר פה את העסק? כמובן כל האביזרים שאנחנו מקבלים עם זה. אז ישנו בעצם את העמדת מטרה הזאת, שהצביעה פשוט מדהימה, אני תכף אדבר על הצביעה של זה, וממש הופתעתי לטובה, ואת הפוקיבול, אוקיי? פוקדור, ככה זה נקרא. ויש לי טענה לכדור הזה, כן, אבל סך הכל מבחינת הצביעה אני חייב לציין, וואו, איזו צביעה מדהימה, צבע פנינתי אדום מאוד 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 חזק. ממש ממש יפה מהבחינה הזאת, זה צבע אמנם שנשרד בקלות, אבל ככה לתצוגה זה נראה פשוט יפה, באמת צביעה שאני חייב להגיד להם כל הכבוד. הכדור מורכב בעצם משלושה צבעים, גם הלבן הוא פנינתי, כן? השחור לא, אבל הלבן והאדום הם פנינתיים. וכפי שאתם יכולים להבין, הרי פה כדור אמור לתפוס ולהכיל את הפוקימונים, אבל במקרה שלנו פה כדור הזה מיוחד, הוא בא עם גלגלים ותכף נדבר גם על זה. והרעיון הוא כמובן בעזרת הכדור הזה לתפוס את הפוקימון, ולא סתם יש לנו פה סוג של סימן של מטרה. אגב, גם על זה הצביעה האדומה הפנינתית הזאת מאוד יפהפייה. ועוד דבר אחד שכדאי שאני אציין, כל פוקימון מגיע בעצם עם כרטיס שלו. הכרטיס הזה אומנם קרטון, אבל בציפוי פלסטי, אז זה לא משהו שאמור להיארז בקלות, למרות שאני הייתי מעדיף שזה פלסטיק לגמרי. עוד משהו מטעם החיסכון. אז פה נגיד מצד אחד מראים לנו את הפוקימון, אומרים לנו שנגיד הפוקימון הזה שוקל, בואו, 310 קילוגרם, כמעט כמוני, והגובה שלו זה 2.2 מטר, והוא בקטע של grass וground, של דשא ואדמה. ומאחור אנחנו יכולים לראות את השם שלו, שזה טורטרה, כמו שאמרתי, והוא בא מאיזשהו אזור שנקרא סינוך. עכשיו, מאחר אני לא ראיתי פוקימון, זה טיפה אחרי שאני התבגרתי, אז בדיוק
דפלתי לתפר שלא ראיתי את הסרטים הצעירים, אז אני לא כל כך מכיר את האזורים, אני כן מכיר אבל חלק מהפוקימונים. ועל פיקאצ'ו אנחנו רואים שהסיפור שלו זה אלקטריק, ויש לנו גם סמל, והוא שוקל רק 6 קילוגרם וגובהו 40 סנטימטרים, ומאחור רואים שזה פיקאצ'ו, וכתוב לנו שזה מקאנטו ריג'ן, מאזור קאנטו. אוקיי, עכשיו זה מבחינת הכרטיסים. עכשיו מבחינת הפוקימונים עצמן אמרתי אין יותר מדי מה כבר לפרט, זה דמויות כאלה פסלונים שלא עושות הרבה, אבל מבחינת הכדור הם עשו סוג של משחק עם זה. הכדור הזה, אם אני מותח אותו אחורה ואני אשחרר, הוא ייסע, כפי שאתם רואים. אז הם הפכו את זה למשחק באיזה צורה, אתם רואים פה את המטרה, אז צריך לפגוע במטרה עם הכדור, בעצם עם החלק הזה, וזה אמור להפיל את הפוקימון לתוך הכדור. אני אעשה איזה ניסיון אחד, נראה אם זה יעבוד לו. נמתח את זה אחורה, נשחרר, פגע במטרה והפוקימון בפנים. יהיה! חבל שזה גם לא נסגר בזה. טוב, אז זה בעצם הכדור. כפי שאתם רואים אגב, כשהפוקימון בפנים הוא קצת מתקשה להישגיע, וזה עוד פוקימון ששוכב. זאת אומרת, אין שום סיכוי להגמיד את הפוקימון הזה בצורה נורמלית, שזה הכדור, שהכדור הזה ישגיע. אולי פיקאצ'ו יוכל להיכנס לשם. יוריש. אולי בשכיבה, כן, בשכיבה הוא דווקא נכנס. אז אוקיי, זה המוצר, אוקיי, מבקיעת מחירים, פיקאצ'ו ככה, עם הקופסת פלסטיק אמור לעלות 50 שקלים, והוא כרגע במבצע, אני מדבר על טויז אר אס, אני לא יודע איך זה מחירים בחנויות אחרים, זה החנות שבה קניתי את זה, אז זה במקום 50 שקלים עולה 30 שקלים, והעסק הזה, עלה נראה לי 50 במקום 60 או 70, שזה בעצם עם הכדור, עם הפה כדור וזה. אז זה בעצם העסק. עכשיו, מה ההערות שלי לגבי הדבר הזה? תראו, נגיד, אני אישית שאני קונה דברים כאלה, זה לא בשביל משחק. והפוקדור הזה בהחלט יפה, הוא באמת יפה. הבעיה היא שבגלל שהם הפכו את זה לגימיק, זה כבר לא פרופ, זה כבר לא אביזר כפי שהוא הופיע בסרט המצויר. ואפילו אפשר לשים פה פוקימון בצורה נרמלית, וזה חבל, כי אני נגיד אחד כי אציג את זה בויטרינה, וזה, והכדור הזה נראה מאוד מאוד יפה. יכול להיות שלא יראו שזה לא כדור אלא מכונית, לך תדע, אבל סך הכל אני הייתי מעדיף שזה פשוט כדור לכל דבר, עמוק, שאני אוכל להכיל פה פוקימון חופשי, אפילו אולי כמה בשביל לשמור עליהם. סך הכל אבל זה נראה טוב, זה באמת נראה טוב. אז מה שאני אעשה כנראה, בגלל שאני לא מתכן כנראה לאסוף את כל הפוקימונים בצורה כזאת, אני כנראה ככה הולך להציג בויטרינה את פיקאצ'ו עם הכדור, כי מבחינתי זה מה שמייצג לי את הסרט המצויר הזה. ורוב הסיכויים שאני אשתמש בקופסה הזאת למשהו אחר שאני רוצה מאוד מאוד לשמור עליו. אז חברים, מקווה שנהייתם הסיכור של שני הפוקימונים, הפוקדור, המטרה והקופסת פלסטיק הזאת שהפיקאצ'ו מגיע איתה. אני אשמח שתשיבו לייק ותרשמו לערוץ אם אתם לא רשומים עדיין בשביל לראות את כל הסיכורים החדשים שאני אוציא. זה המדיות החברתיות שלי, כולל את הדור שאתם יכולים לשלוח לי מכתבים, ציורים, אני אפתח את זה כמובן הכל מול המצלמה. כאן אתכם איגל מאיגל סמט טויז, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיכור הבא. פיקאצ'ו!